שלום וברכה, צופים יקרים. היום אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא. פעם אחד היה מלך אחד שהיה לו שר האוצר יהודי. היהודי הזה היה תלמיד חכם גדול והיה גם הרב של היהודים. המלך היה מאוד אוהב אותו. לא משנה באיזה פגישה הוא היה, עם מי הוא היה, אוכל, יושן, בפגישה עם החשובים ביותר אצל הגויים, ברגע שהשר האוצר היהודי הנכנס, הוא היה אומר להם, סליחה רבותיי, אני חייב להתפנות לשר היהודי. והכומר היה שונא את השר האוצר הזה, מעומק ליבו כל הזמן היה מחפש איך להציק לו ולהרע לו, ולא היה מצליח, היה יודע שהמלך מאוד אוהב אותו. יום אחד הוא אמר, אני חייב לשים לזה סוף. הוא היה ביחד עם המלך, בפגישה חשובה, והמלך אמר לו, מחילה, השר היהודי הגיע, אני חייב להתפנות אליו. זה הכחיס אותו נורא, הוא התבייש כל כך, אמר, אני אראה ליהודי הזה מה זה. הכומר הזה הלך וכינס את כל הכמרים של האזור, היה מעל כולם, ואמר להם, תשמעו רבותיי, אני בלילה חלמתי על מוחמד. הוא בא אליי בחלום ואמר לי שהוא מאוד מאוד בצער, שאנחנו משתפים פעולה עם היהודים, מוכרים להם סחורות, סוחרים איתם, מתקהלים איתם, עושים איתם עסקים. הוא מאוד כועס לזה, שאנחנו חיים איתם כל כך בחביבות. לכן הוא אמר שאנחנו חייבים להפסיק למכור להם דברים, להפסיק לסחור איתם. כל יהודי שאנחנו רואים אותו, אנחנו צריכים לירק עליו. אסור לנו שום חיבור עם היהודים. למחרת, זה היה מוצאי שבת, יום ראשון בבוקר, כל היהודים באים, היה המתחם של השוק של הגויים, היו באים, קונים מהם את כל הדברים. היהודים מגיעים לשוק, באים לקנות. כל הערבים שם, כולם אומרים להם, לכו מפה ויורקים עליהם, לא מוכרים לכם שום דבר. עובר יום יומיים, היהודים רוצים לקנות אוכל לבתיהם, ואין שום דבר. לא ידעו מה לעשות, מה הם יקבעו ברב חס ושלום. הלכו לרב של היהודים, שהוא היה מקורב למלך, שר האוצר, אמרו לו הרב, מה אנחנו עושים? הרשע הזה, הנובל הזה הלך וסיפר להם שטויות, והוא בא. וככה אנחנו לא יכולים לקנות שום דבר, מה אנחנו עושים? אמר להם הרב, אל תדאגו. בעזרת השם נעשה ונצליח, אני אטפל בכומר המנובל הזה. הכומר הזה היה נחשב כקדוש אצלהם שם, הוא היה מספר להם סיפורים, שבכל יום שישי הוא הולך למכה, ובחוזר באותו יום, מכה היה במרחק של נסיעה של כמה ימים, הוא היה אומר להם שבבוקר הוא יוצא, מתפלל שם וחוזר בלילה. היו אומרים, בואו נה, איזה קדוש זה, הוא היה הולך, מתחבא באיזה מסגד שם, באיזה חדר נסתר, ובלילה יוצא משם ומספר כאילו הוא חזר. אמר הרב, אני אראה לו מה זה למרושע הזה. הרב בא, לקח מחרוזת מאוד יקרה של פנינים, ואמר, אני עכשיו הולך למלך לתת לה איזה מתנה. במחרוזת הזאת היה מספר מיוחד של פנינים שיהיה במחרוזת. אם חסר פנינה אחת במחרוזת, המחרוזת הזאת לא שווה, הערך שלה לא שווה כלום. לקח הרב את המחרוזת, הוציא משם פנינה אחת, החביא אותה אצלו, לקח אותה באריזה יפה, בא אל המלך. הולך אל המלך, אוהו, ידידי היקר, מה שלומך? אומר לו, אדוני המלך, קניתי לאדוני המלך מחרוזת מדהימה, יקרה בשוויה, יפהפייה. הוא מביא אותה אל המלך, המלך, וואי, תודה רבה, תודה רבה, איזה יפה. הוא התחיל ממש לשיר עליה. אבל אומר לו, אדוני המלך, יש משהו קטן שהוא קצת מצער. מה קרה? תראה איזה יופי! אומר לו, אדוני המלך, חסר פנינה אחת בכל המחרוזת הנפלאה הזאת. אוי ווי ווי, מה אני אעשה בלי הפנינה? המחרוזת הרי לא שווה כלום בלי מספר פנינים שהיא צריכה. אומר לו, אבל הרב, גם על זה חשבתי ויש לי פתרון. אומר לו, מה? אומר לו, הרי הפכה, הכומר הזה, הולך כל יום שישי למכה. ויש פנינה כזאת, אני בדקתי, נמצאת במכה. ברגע שהוא הולך למכה, המלך יבקש ממנו, שיביא לו פנינה משם, וככה המחוזת תהיה מושלמת. או, תודה רבה, איזה חכם אתה, תודה רבה, תודה רבה למתנה, אני אבקש את זה מהפכה, מהכומר. המלך קורא אל הכומר שיבוא אליו, כן, אדוני המלך, מה אפשר לעזור? מאוד תשמע, היהודי הביא לי מתנה יפהפייה, אבל חסר לי שם פנינה אחת במחוזת, ויש פנינה אחת בדיוק כזאת, מתאימה למחוזת הזאת, נמצאת במכה. אני רוצה שאתה ביום שישי שאתה הולך למכה, תביא לי משם. כולו נכנס. בוודאי, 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 אדוני המלך, בוודאי, אני אביא למלך מה שהמלך רוצה. הוא יצא משם בבושת פנים, הוא לא יודע מה לעשות. יואו, עכשיו יעלו עליי, יהרגו אותי, שיקרתי עליהם. מה אני עושה עכשיו? בכוונה הוא עשה לי את זה, הרב יהודי. מה אני עושה עכשיו? הלך לאשתו לבית, אמר לו, זהו, אכלת אותה. עכשיו יעלו עליך, ידעו שאתה שקרן, יוציאו אותך למוות. מה אני אעשה? אמר, תלך לרב של היהודים. ושר האוצר, זה? שונא אותו נראה לך בחיים, אני הולך אליו. בסדר, תמות. הוא ראה שאין לו ברירה.
בלילה, חשיכת לילה, התעטף עם איזה צעיף ככה שלא יכירו אותו, כיסא את העיניים שלו, את הפנים שלו, לבש בגד מוזר, והלך לכיוון הבית של הרב. הרב יושב והוגה בתורה בלילה, והנה, שעת לילה מאוחרת, הוא חיכה, הוא ידע שהוא יגיע, הוא ידע שאין לו ברירה אחרת. דופק לו בדלת, אחרי כמה דקות, נותן לו שלהתייבש קצת בחוץ. הרב פותח לו, כן, מה אתה עושה פה? מה אתה רוצה אתה? לך מפה! רשע מרושע! אמר לו, למה? בבקשה, למה עשית לי את זה? למה אני עשיתי לך את זה? את מה? למה עכשיו אמרת למלך שאני הולך למכה? אני יכול להיכנס? מה אתה רוצה? לך מפה! אתה מראה ליהודים, לא נותן להם לאכול. אמר לו, בבקשה, תן לי להיכנס. הכניס אותו, אמר לו, כן, מה אתה רוצה? אמר לו, תדע, אם יעלו על הירה, אתה יודע שאני לא הולך למכה, שאף אחד לא ידע. אתה יודע, נכון, זה מהלך של כמה ימים, אני לא עושה את זה, הם חושבים שאני קדוש. אמר לו, נו, ולמה אתה מראה ליהודים? עכשיו תלך שכולם יגלו אותך. אמר לו, בבקשה, תביא לי את הפנינה הזאת. אמר לו, לא, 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 אני לא מביא לך. אבל אתה יודע מה, יש לי עסק. אני מביא לך את הפנינה הזאת, ואתה תעשה את ההצגות שלך כאילו חזרת ממכה ותביא למלך. אבל, אם ברגע שעוד פעם אחת אתה ראה ליהודים, ואתה עוד פעם אחת תעשה משהו נגד העם ישראל, אני הולך ומספר לכולם שאתה שקרן ולא הולך למכה, ואני אגלה את כל הסיפור. אתה נשבע לי שאתה לא מראה יותר ליהודים? נשבע לו. הביא לו את הפנינה, הלך והביא למלך. המלך כמובן המשיך להאמין בכומר הקדוש שלו, שהביא לו את הפנינה. אנחנו רואים במעשה הזה כמה כוחם של גדולי ישראל. איך הם ידעו בחוכמה שלהם לעשות דרך תחבולות בשביל להוציא מהמרושע הזה את הזממו שהוא רצה ללכת נגד עם ישראל. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את המנהיגים שלנו, החשובים שלנו, גדולי ישראל, שימשיכו להנהיג אותנו.